שלום, אני רוצה לספר לכם סיפור של יוגה של חיות. קודם אתם מרימים את הרגל קצת מקופל, ואז אתם הופכים לצד השני, עושים ככה, ואז מקמטים את זה. מיישרים את הידיים לרגליים ואת הגב, ואז קצת הולכים אחורה. מכופפים עם ידיים ישרות ורגליים ישרות. נשר. אתם עומדים ישר, ואז לוקחים את הידיים אחורה ונשענים ישר. ויש לנו לוויתן. מכופפים רגיל, ואז לוקחים את הטוסיק למעלה, ואז אתם עושים Wystarczy. To dziękuję. יש לנו עכשיו צו. אתם יושבים בישיבת פרפר, לוקחים את הידיים על הכתפיים לא. ואז אתם לוקחים את הידיים לצדדים מתחת לרגליים, ואז אתם לוקחים את הראש עד הרגליים. עכשיו את הפרפר. לא, זה לא. עכשיו את הכלב ואז את הפרפר. אתם קודם, כמו שעשיתם במקודם, ואז אתם לוקחים את זה. ואז אתם מיישרים כלב. ויש לנו עכשיו את הפרפר. ביי.